מתחוללת סביב ביטולו של המשחק בין ארגנטינה לישראל. עכשיו נברר מי עומד מאחורי הקמפיין המתוזמר לביטול הגעתו של מסי. מי נותן את הכסף? מה זה כל ה-BDS המסריח הזה? הנה... איתי ראובני. איתי ראובני, ראש דסק ישראל במכון המחקר. NGO מוניטור, אהלן. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב. אז מי? אז מי? מי שם את הכסף? טוב, אז המקרה באמריקה הלטינית הוא קצת שונה מהמקרים שאנחנו רגילים אליהם באירופה. הרי קמפיינים של BDS יש תמיד, תמיד מנסים להחרים הופעות ומשחקים רוג'ר ווטרס ובנקים, בדיוק. ודווקא באמריקה הלטינית זה עדיין לא מבוסס כמו באירופה או בדרום אפריקה או בצפון אמריקה. בדיוק הוצאנו דוח לפני כמה ימים על שמנסה איכשהו למפות את זה, זה מאוד מסובך. אפשר להגיד שהם נמצאים איפה שאירופה הייתה לפני 15 שנה. עדיין אין מימון ממשלתי, עדיין אין איזה ארגוני גג כאלה שמובילים קמפיינים גדולים, ולכן מה שקורה זה שני דברים מעניינים. דבר ראשון, כניסה של מדינות מוסלמיות, איראן בעיקר, במיוחד לצ'ילה וארגנטינה, ומצד שני, כניסה של גורמים אירופאים ואמריקאים כדי לסייע להם לבנות את אותה מערכת חרמות. אנחנו רואים את זה בעיקר כנסיות, ומיפינו את זה וראינו שבאמת יש כנסיות אירופאיות, ועד הכנסיות העולמי למשל, שנכנס, שולח לשם את הפעילים שלו, מארגן אותם, וככה מוציא לאור קמפיין. מה יש לוועד הכנסיות האלה? לא מספיק שהם רגעו לנו את ישו? יש להם בעיה רצינית איתנו? לא זוכר מה היה שם. טוב, במקרה הזה... תלך תזכור. במקרה הזה דווקא... אגב, זה לא משנה חיפה או ירושלים, את הכרזת המשחק שלחו כבר את צוות פיפה של ג'יבריל רג'וב, אביר זכויות האדם הגדול, והוא כבר התחיל לדחוף את זה. זאת אומרת, היה לחץ פלסטיני מצד אחד, לחץ של ארגוני ה-BDS שנמצאים בארגנטינה אבל נתמכים על ידי הארגונים באירופה, ואני מאמין שהיה איזה טיבלון גם איראני כדי נוח להם לעבוד שם, וכל זה התנקז לאותו ניצחון מאוד נקודתי, וזה חשוב להדגיש, הדגישו את זה לפניי, שזה על כל 10 הפסדים של תנועת ה-BDS, יש גם ניצחון אחד, במקרה הזה היה ניצחון. זה היחס בערך? כן, הנה, לדוגמה בשבוע האחרון כבר בית המשפט בבריטניה דחה עתירה וקבע שארגוני, שקרנות פנסיה לא יוכלו להחרים את ישראל. לפני שבועיים, גם בבריטניה במקרה, חברות האשראי הפסיקו גיוס תרומות. בעצם אתה לא יכול יותר לגייס תרומות לחלק מארגוני ה-BDS בבריטניה דרך חברות האשראי. למה צריך תרומות בזה כשאתם מפרסמים את הדוח שלכם לפני יומיים, שלושה, ארבעה, לא יודע, ובו מסתבר שממשלות אירופה ובראשותן ממשלת גרמניה הם התרומות העיקריות, 500 מיליון שקל בשנה, לארגונים, BDS ואחרים, ארגוני שמאל המכונים ארגוני זכויות אדם בישראל. בדיוק. אז הדוח שלנו התמקד איזה חצי מיליארד לאורך 5 שנים, 39 ארגונים. ואכן 60% מהמימון בא מממשלות אירופה. אנחנו לא באים ואומרים כל הארגונים הם רעים כאלה ואחרים, אנחנו אומרים אלה ארגונים, הם שחקנים פוליטיים מאוד רציניים פה, משפיעים לנו על ההחלטות. חלק מהארגונים הם גם אותם ארגונים שמזינים את אותו קמפיין BDS, חלק מהארגונים משפיעים לנו על יחסי החוץ. ואנחנו רואים שהמון, כל הכסף כמעט בא מבחוץ, כסף מממשלות באופן ישיר ועקיף, כסף מכנסיות, אותן כנסיות שהזכרתי שפעילות בדרום אמריקה, הן אותן כנסיות שגם תרומות פה לאותם ארגונים. כמה ארגונים שפועלים פה בארץ, לא משנה כרגע מאיפה המימון, אבל ארגונים שפועלים פה בארץ קוראים להחרים את ישראל? שוב, זה תלוי איך אנחנו מנתחים את הספקטרום של הקיצוניות. יש, בארגונים שספרנו, יש כמה וכמה שבאופן די ישיר קוראים לזה. יש את מאגר החברות בשביל ארגוני ה-BDS, מי מרוויח, שרשום כעמותה פה בארץ, מקבל כסף מחול, וזה בעצם, אין קמפיין BDS בעולם שלא ישתמש באותו מאגר נתונים. זאת אומרת, אני מסתכל על זה באיזשהו קשת של קיצוניות. אם אני שם את הארגונים שהם יותר במיינסטרים של השיח על זכויות האדם, נקרא לזה, של הוויכוח הישראלי, שעוברים שתיקה בצלם ודברים כאלה. אתה תזכיר ארגונים ספציפיים. לא, אני אומר כאילו מבחינת איך שאנחנו מסתכלים על זה, ואם אני הולך לדברים המאוד קיצוניים, אנחנו רואים את זוכרות שקוראים לפירוקה של המדינה, ואת מי מרוויח, שזה מאגר ארגוני ה-BDS. ושם אנחנו בעצם מתמקדים, וכן, יש תמיד קשרים לתהליכים אחרים שקורים בקמפיינים הבינלאומיים, בכלל זה מה שקרה בארגנטינה. אופטימי משהו. נקווה שיהיו להם יותר הפסדים. נקווה, אנחנו פה כדי... פחות ניצחונות. תודה. שנקרא שהכסף שלהם יהיה להם לתרופות. זוכר שבבוקר דיברנו...